שלום לאחיי החיילים. אני לא רואה אתכם, אני... מצלמים אותי עכשיו באבואב, אבל אני מרגיש שאני אוהב אתכם אהבת עולם. שהשם יברך אתכם, ישמור עליכם, ישמור על הבית שלכם. מי שנשואים, על האישה, על הילדים, על ההורים, על חברכם החיילים. אנחנו השבת קוראים פרשת בלק, בלק ובלעם. ומה שכתוב שם, שכל הקללות של בלעם לא נגעו בעם ישראל. גם סיחון ואוג קרסו. עם ישראל לקח אותם בהליכה. גם מדיין לקחו אותם בהליכה. מה לא לקחו בהליכה? את בנות מדיין. את ההתמודדות הפנימית עם היצר הרע, זה כמעט הפיל אותנו. סיחון, אוג לא, בלעם לא, זה כן. וגם היום, לא, מי יכול לנצח את ישראל? מי, עזה? מי, אלה, החיזבאללה? כלום אלה. אבל הקליפה שיכולה לנצח אותנו זה מה שנסים להחתית את, את החיילים, הקדושה וטהרה. ולפעמים אחים שלנו מתבלבלים, מי נפל בזה? נשיא בית אב לשימוני. אנחנו צריכים להתחזק בקדושה וטהרה מתוך שמחה, כמו אליהו הנביא, עין טובה, מבשר טוב. זה מה שצריך לנצח כדי להמשיך קדימה בגאולה. השם ישמור אתכם באהבה רבה.